לי יש ויז'ן של מי שעומד להיכנס. רוצים לשמוע? אני מדמיינת אישה חרדית שכל הזמן רוצה לאכול אצלך פיתה עם כבד, ובגלל שאין תעודה היא לא יכולה. איך הגעת לזה? כי מי יביא את הפיתה של אייל? מי שיש טעם. אבל מה, אתה תבוא עם משהו של מישהו אחר? אז זה לא אומר שחרדית. אם אתה מרגיש מספיק בטוח כבשלן. אבל בואו נראה. בואו נראה מי זה. אוי, זה שעה, לא עניין, כן. חרדית בכלל. כן. וואו, איזה כיף לראות אתכם. הוודקה לצורך התבשיל או לצורך הגרון שלנו? באבא מרוסיה. ספרי לנו מיד. אני גוברמן ויקטוריה. איך? גוברמן ויקטוריה. היא אומרת השם משפחה לפני השם. הבנתי. ויקטוריה גוברמן, אייל. יופי. זהו, הוחלפה הרשמיות בקרבה. מאיפה את באה אלינו? הגעתי במקור ממוסקבה. קשת 12, הטלוויזיה של ישראל. קשת.